יש משהו מרתק בשירת הים, שהוא ייחודי לנשים מול הגברים. מה ייחודי שם? מי ששם לב לשירה, אז כתוב אצל בני ישראל, אז השיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם, נכון? אצל שירת הנשים כתוב, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות. זאת אומרת, יש פה שלוש הבדלים. אחד, שבשונה מהגברים, יצאו כל הנשים. את הגברים, לא כל הגברים סמכו בשירת הים. כל שסמכו, היו כאלה שעדיין לא סמכו. מפליא. אבל זה לא כל כך מפליא, מסתכלים מה שהיה לפני ומה שהיה אחרי. זאת אומרת, תראה, לפני קריאת ים סוף, יש איזה ביטוי של הגברים, לא נעים. הם צועקים אל השם, נכון, ויצעקו אל השם, ויאמרו על משה, הלא זה הדבר אשר דיברנו אליך במצרים לאמור, חדל ממנו, ונעבדה את מצרים. כי טוב לנו עבוד את מצרים, ומתנו במדבר. זאת אומרת, למה הוצאת אותנו ממצרים? זאת אומרת, הם מצטערים על יציאת מצרים. אז נגיד שאחרי קריאת ים סוף, אולי פחות הצטערו. זה לא בדויק. כי שלוש שבועות אחר כך, הם באים למשה בתלונה, להם הוצאת אותנו... שלושה ימים אחר כך, באים למשה בתלונה, במראה. זאת אומרת, לא כולם סמכו. לכן לא כתוב קול. אצל אנשים כתוב קול. דבר שני, כתוב תופים. לגברים לא היו תופים. למה לא היו תופים? כי תופים צריך להכין. והגברים לא הכינו תופים. אנשים כן הכינו תופים, כי האמונה הזאת של יציאת מצרים, בתנאים מאוד קשים, פעמה גם באנשים כל הזמן, והם הכינו תופים. זה לא תוף אחד למרים היה תוף. אנשים כולם היה תוף, מין אמונה גדולה בגדולה שעתידה להיות. והדבר השלישי זה מחולות. מה הבדל בין אדם ששר בלי לרקוד ואדם ששר ורוקד? זאת אומרת, העוצמה של השירה, נכון? כשאדם רוקד, זה לא... השירה כל כך חזקה בתוכו, שהוא לא יכול לשבת ולשיר. הוא חייב לקום, כל עצמותיי תומענה. הוא חייב לרקוד, הוא חייב לקפות. זה עוצמה אחרת, זה, נכון? זה היו שלושת ההבדלים שהיו בין השירה של הגברים לשירה של הנשים. בשירת הים, אחרי קריאת ים סוף, אז בני ישראל שרים, נכון? וגם הנשים שרות. נתן להם מרים, שירו להשם כי גאו גאה, סוסו ורוחבר בים, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ומחולות. זאת אומרת, יש איזה משהו שהוא שונה ויותר. והוא נובע מתוך הבדל מהותי שיש בין גברים לנשים. מה ההבדל המהותי? השם של זכרים, מטבעו הוא מזכיר זכירה. נכון? לא לחינם, הם אומרים, זכרנו את הדגה שנאכל במצרים חינם. הם זוכרים? והם כאילו נמשכים, כל פעם הם אומרים, נחזיר אותם למצרים. אנשים, כל הזמן, הם עם עיניהם קדימה. כן, הם אומרות למשה רבנו, אנחנו רוצות את ארץ ישראל, תנה לנו נחלה. כי במהות הנשית, כן, היא מציבה יעד, מקווה שכרך עליי ואתנה. זה כאילו, היעד קדימה. ולאורך כל ה-40 שנה במדבר, זה שתי משיכות. יש משיכה אחת אחורה, יש משיכה אחת קדימה. משיכה אחת מושכת אותם חזרה למצרים, למוכר, גם שהיה קשה, אבל עדיין זה המוכר, ומשיכה אחת מושכת אותם קדימה, אולי לא נוטע, אבל הוא עדיין דבר מאוד, שכאילו בוער בתוכם. עכשיו, זה מהותי לגברים ולנשים.
כי אישה מטבעה היא יולדת. יולדת? את יודעת איך יראה ילד, אם זה יהיה בן, אם זה תהיה בת. אם הוא יהיה חכם, הוא יהיה יותר חכם. יפה, או יותר יפה. אנחנו לא יודעים, נכון? אבל מתוך אמון שזה יהיה בסדר. יש פה איזשהו סוג של בניית העתיד. אנחנו עכשיו מתאמצים על חשבון העתיד. ברור שגם בגברים יש צד הנשי, ובנשים יש צד הגברי. אבל אם כאילו יש תכונות נשיות ותכונות גבריות, אלה שני הבדלים. לכן, לכל מה שקשור לשירת הים, ולשמחה שבעקבות שירת הים, אצל אנשים הווליום היה הרבה יותר חזק, הרבה יותר עוצמתי. בגלל הסיבה הזאת, בגלל שנשים מטבעם הן רואות עתיד. יש לזה תמיד סיפור שאני מספר, אני חושב שכבר סיפרתי לכם אותו פעם, אבל הוא מאפיין בכל מקום בעולם, איפה שתסתכלו זה תמיד ככה, כן? כשאימא מסתכלת על הילד שלה, שהוא בן יומיים, מה היא אומרת? תראו איזה חכם, תראו איזה יפה, תראו איזה גאונות, נכון? ככה כל אימא, תראו איזה יופי, תראו איזה ילד חכם. ככה, הוא עוד לא הולך, הוא עוד לא מדבר, הוא עוד לא כלום, היא כבר מתלהבת ממנו. ואבא מה אומר? אני לא רואה כלום. נכון? עכשיו, בלי התכונה הזאת, ילד לא יגדל. לא יגדל בריא. לא יגדל בריא. בלי האמון הגדול שאמא שלו רואה בו, ורואה בו, הוא לא יגדל בריא. זה כמו בת קל בסבוע, שרואה את עקיבא, היא רואה את רבי עקיבא. היא רואה את העתיד. היא רואה את רבי עקיבא, והיא מאמינה בו, ואבא שלו לא רואה כלום. כי הגברים רואים את ההווה, את העבר, ונשים רואות את העתיד. ככה העולם מחולק. השילוב הוא רואה תמונה שלמה, כן? אז לכן בשירת הים שכולה בנויה לעתיד. מה זה שירת הים? שירת הים מדברת על ארץ ישראל, תבעם ותתאם הבאה נחלתך. מכון לשבטך פעלת השם, מקדש השם קונו ידיך, זה ראייה לעתיד. אז גברים פחות, יש גברים ששרים, אבל פחות. נשים, הן רואות את העתיד כל כך מוחש, כל כך חי, כל כך מול העיניים, שהן רוקדות, שהן מוצאות טיטופים, שהן כל הנשים יוצאות. הגברים לא כולם רואים את זה. זה אחד ההבדלים שיש ביניהם. כן? הם לא, גם יש בשירת הים, שירה לגאולה העתידה. השם ימלוך לעולם ועד. איך השם ימלוך לעולם ועד? תחשבו מה זה האמירה, השם ימלוך לעולם ועד. היום, כשאתה מדבר על השם ימלוך לעולם ועד, זה נשמע כבר מתחיל להישמע הגיוני, נכון? ממש לפני שנכנסתי לכם, הייתה פה בחוץ קבוצה של גרמנים, אפילו לא יהודים, גרמנים שבאים לפה, בקשו שאני אגיד להם לשתי מילים, הם כאילו מחפשים להכיר מה זה העם היהודי, זה העם שהם כל כך נלחמו בו וכל כך רמסו אותו וכל כך ביזו אותו אלפי שנים. הם באים ללמוד, לראות, להכיר. אני לא יודעת אתם יודעות, אבל גרמניה נמצאת במשבר ערכי גדול, ערכי. אולי יש להם כסף, אולי הכלכלה שלהם חזקה, אבל הערכיות שלהם היא באדמה, כן? והדבר הזה, כן? בבקשה, כן. הערכיות הזאת היא נקודה שצריכה תיקון רציני. עכשיו, זה לא רק, לא רק גרמניה, אירופה כולה במשבר ערכיות גדול. משבר שלא מקימים משפחה, לא יולדים ילדים, שזה אומר אין אמון בעתיד, אין אמון בהמשך. ויש להם בהחלט מה לשאוב היום כוח מעם ישראל. לא רק לשאוב משהו בתחום הטכנולוגיה, בתחום הכלכלה, בתחום החקלאות. גם בתחום הערכיות, אולי בעיקר בתחום הערכיות. אבל זה מהפך. מהפך שלא היה. היום אנחנו יכולים לראות אותו. ננסו לחשוב איך נראה העולם בתקופת יציאת מצרים. איזה ערכיות הייתה בעולם בתקופת יציאת מצרים? הרי זה היה עולם ממתת שער התאומה, כמו שאתם שומעות.
בכל תחום, בתחום הבין אישי, בתחום בתחום הבן אדם לחברו, בתחום ביחס לאנשים, ביחס לגזל, ביחס לעבודה זרה. גם בעבודה זרה, לא כולם אותה רמה. יש עבודה זרה שזה שער אחד של תומה, יש עבודה זרה שהיא שני שערים, יש עבודה זרה שהיא 10 שערים, יש עבודה זרה שהיא ממתת שערים. אני לא מספר לכם, אבל יש סיפור שהיה פעם שהרומאים אימצו את אחד האלילים המצריים והביאו אותו לרומא. כן? ואמרו, בואו נעשה חילופי תרבות, מה שנקרא, חילופי תרבות, ברוכת היא, חילופי תרבות. ואימצו אותו והביאו אותו, את האליל הזה לרומא, והרומאים אחרי זמן קצר אמרו, זה מתועב מדי בשבילנו. זה מתועב מדי, אנחנו מחזירים את זה למצרים. לא יכולים, כאילו יש באלילות, גם אלה עובדי אלילים וגם אלה עובדי אלילים, אבל אינו דומה אלילות המתועבת, השפלה, האכזרית, המרושעת, לאלילות אחרת. כשהגיעו הספרדים למקסיקו, למרכז אמריקה, לדרום אמריקה, וראו את האצטקים, גם עובדי אלילים, כן? כתוב בהלכה, בהלכה שנצרות זה עבודה זרה. אבל כשהם ראו את עבודת אלילים של האצטקים, שבמקום שקוראים לו קול טציאטל, משהו כזה, חנכו שם המקדש והקריבו שם, כמדומני, 150 אלף אנשים, קורבן, כאילו, לחנוכת המזבח. הם ראו את הזוועה הזאת, הם אמרו, טירוף, חייבים להשמיד את התרבות הזוועתית הזאת, הצמאת דם. אגב, גם אתם עובדי אלילים. אבל זה מדרגות בעבודת אלילים. יש מדרגות מתואבות, מדרגות פחותות. דרגת התואבה שהייתה בדור ההוא הייתה ממתת. היינו ה-C. אז בעולם שהוא כך שפל, מי מסוגל לראות את כל העולם כולו עובד את השם? אתם מבינות איזה רמת נבואה גדולה נדרשת לצורך זה? איזה רמה אדירה של לצאת מתוך המציאות שאתה נמצא בה ולהגיע לגובה שאתה רואה את העתיד. היום אנחנו יכולים לראות את העתיד. היום זה כאילו מול העיניים שלנו. אולי יש איזה מרחק לעבור עד אז, אבל אנחנו יכולים לראות את המסלול שהעולם צועד בו בדרך למקום הזה. יכולים לראות את כל ציוני הדרך, את כל התחנות, לא יודעים איזה יהיה זמן קצר או זמן יותר ארוך, וכמה עיכובים וכמה נסיגות, אבל יכולים לראות את המסלול, המסלול הוא מול העיניים שלנו. אבל לראות את זה לפני 3,300 שנה, זה בלתי נתפס. פשוט בלתי נתפס. אני מדבר לפעמים עם אנשים שמספרים לי, אנשים שיצאו מהשואה, מאושוויץ, ואתה שואל אותם, אם הם היו יכולים לדמיין את מה שקורה היום במדינת ישראל. מה התשובה שלהם בדרך כלל? לא. אפילו לחלום על זה בלילה לא היינו מייזים. כאילו לחלום בלילה שדבר כזה יכול לקרות, נראה לנו דמיוני, דמיוני. אנחנו מדברים על פער של 80 שנה, 70 שנה, כן? היה נראה דמיוני. שתבינו, לפני 80 שנה העולם היה הרבה יותר מתקדם מהעולם של ביציאת מצרים. זה פשוט ים של דרגות באמצע יש, נכון? תחשבו על ימי הביניים, תחשבו על בית ראשון, תחשבו על בית שני, תחשבו על ימי השופטים, תחשבו על מצרים, שזה הכי, הכי תואבה, הכי תואבה שיש, הכי תואבה בכל פרמטר שיש. ובמציאות כזאת, חיית שם, גדלת שם, התפתחת שם, ספקת את התרבות שלהם, ואתה מצליח למגיע למצב שראתה שבחה על הים, שלא ראה יחזקאל ומוזיא הכהן, ששבחה, שהכוונה האישה, כן? האישה במדרגה הכי נמוכה, שלא עמדה כלום בחיים שלה, ולא השיגה כלום בחיים שלה, היא רואה יותר טוב ממה שרואה הנביא, הגבר הכי גדול שיש. מכיוון שהם מצליחים לראות עתיד פלאי. פלאי, פשוט פלאי. לא נתפס רמת הפלאיות שהם רואים את העתיד שלה. עכשיו, זו מדרגת נבואה, יש מדרגות נבואה נמוכות. כותב
רבי חיים ויטל בספר שערי קדושה, שיש הרבה דרגות נבואה. אדם יכול לדעת מה יקרה בעוד 100 שנה, זה נחמד, זה יפה, זה לא כל אחד מסוגל. אוקיי, אבל זה יפה, אבל להצליח לראות כזה מרחק קדימה, וכל אנשים אחריה, כל אנשים כולל, אפילו המדרגה הנמוכה שבחה על הים, זה פלא, זה פלא גדול, וזה פלא שמובנה במקום של שמחה גדולה, שמתוך שמחה גדולה אפשר לראות עתיד גדול. זאת אחת הסיבות של שמחה היא כל כך משמעותית. קשה לבנות בלי שמחה. קשה ליצור בלי שמחה. אתה לא יכול להקים בית בלי שמחה. לכן משקיעים בחתונה כל כך הרבה כסף. למה אתה משקיע בחתונה כסף? בשביל לאכול, בשביל מה? בשביל השמחה. יש שום דבר אחר. כל ההשקעה בתזמורת, באוכל, ברבע עוף, בסלטים, בבגדים, באולם, בשביל מה? בשביל דבר אחד. אתה מקבל שמחה. את מקבלת שמחה. והשמחה הזאת היא למעשה היכולת להפיל לרגע למקום גבוה. להפיל למקום שאימנו אפשר להקים בית. אתה באותו רגע רק רואה את התוכניות, רואה את העתיד, רואה לאיפה ללכת. אחר כך אתה, אוקיי, חוזר ליום-יום, השמחה למחרת הבוקר כבר פגה או פגה חלקית, אתה חוזר לשגרה. אבל השעות האלה שהיית למעלה, נתנו לך את האופק, לראות את האופק, לראות את העתיד, לראות את ה... כן? כמו שירת הים. מה אנחנו עושים כל יום בשירת הים? למה אנחנו חוזרים כל יום על שירת הים? אנחנו רוצים לחזור, לשחזר בתוכנו את הגובה שהיה אז, את המבט שראינו מאותו גובה, את האופקים שראינו מאותו גובה, ולחזור שוב לשגרה שלנו. אבל לחזור לשגרה שבתודעה שלנו, הגובה הזה נמצא והאופק הזה נמצא. כי כשהגובה הזה נמצא והאופק נמצא והוא בתוכנו, כל ההחלטות הן אחרות. אז אנשים, כולם היו שם, כולם שמחו מאוד, כולם היו מטופים והם יכולות, ולכן אף אחת מהאנשים לא רוצה לחזור למצרים. אף אחת מהם. כולם היו בשאיפה לארץ ישראל. כתוב שבכניסה לארץ לא היה אחד, בבקשה, לא היה אחד מיוצאי מצרים, חוץ מקלב ויהושע, אבל הגמרא אומרת, גדודיות של נשים זקנות נכנסו לארץ, כי עליהם לא נגזרה הגזרה. הם לא היו בחלל הגזרה שלי, של במדבר הזה יפלו פגריכם. למה? כי הם לא היו שייכות לחטא. למה? למה לא היו שייכות לחטא? כי בשירת הים, ותצאנה כל הנשים אחרי הבטופים והמחולות, כולם היו בשיא של שמחה. בשיא של שמחה, ממילא בשיא של השראת שכינה, בשיא של ראייה, שיש לה חזון. ממילא, יש להם את האוויר לעבור את המדבר, את האוויר לעבור את כל הצרות של המדבר. יש להם את האוויר לשאוף, למרות שזה נראה מדי פעם רחוק, ואת האוויר גם להגיע. ועל זה נאמר, בזכות נשים, צדקניות יצאו ישראל ממצרים, והגמרא אומרת, גם לעתיד זה ככה. עכשיו, המסקנה מתוך הדיבור הזה זה שאנחנו חייבים להיות כל החיים שלנו בטופים ומחולות. כאילו, מקום של שמחה, מקום של עין טובה, מקום של אמון, מקום של אומץ, מקום של... שפשוט מבטל כל לשון הרע. לא לחינם, היה אומר את זה הרב צבי זכרונו לברכה, למה החפץ חיים כתב את הספר שמירת הלשון ממש ערב הגאולה של עם ישראל? כי מה שמנטרל את הגאולה, זה העין השלילית. לראות את החיסרון ולראות את הפגם שבתוכי, שבתוכו, שבתוכך, שבתוך עם ישראל. אני אספר לכם, רק לפני כמה דקות ישבתי איזו פגישה שבלילה איחרתי לשיעור. ומישהו שואל אותנו, מה המצב? הוא אומר לי, הכי גרוע בעולם. הוא אומר, למה הכי גרוע בעולם? אל תשאל מה קורה בכנסת. אני אומר, תשמע, בעולם התורה זה טוב? הוא אומר לי, כן, ברוך השם. בכלכלה, ברוך השם.
חקלאות, ברוך השם. במעמד הבינלאומי של ישראל, ברוך השם. אני עושה לו רשימה של כל הפרטים שאני מכיר. על כל דבר אומר לי, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. אני אומר, אז מה, למטה, מה רע? שבכנסת עוד לא הגיעו לפתרון מי יהיה ראש הממשלה. כאילו, מה האחוז של מה שאמרת ביחס למה שאני מדבר איתך? אומר לי קמצוץ. אבל אדם חי במין תחושה של, וואי, איזה קשה, איזה רע. סתם. רק תפתח את העיניים, תראה כמה טוב. אבל זה עבודה רוחנית. נכון, יש עוד... אני עוד לא יודע מי יהיה ראש הממשלה, ואני לא יודע מה יהיה בבחירות, ואני לא יודע איך עם ישראל יפיק מתוכו כוחות, ויש הרבה אתגרים לעם ישראל, אבל דחילק, תסתכל על המציאות. מתוך שמחה, מתוך אומץ, מתוך ראייה, אתה יכול לעבור את כל המדבר הגדול והנורא. אבל אם תהיה בבחיינות, זה תחיית המרגלים. בחייה של חינם, בחייה לדורות. אחרי גם חכמנה אמרו שהם נשים לא היו בחיית המרגלים. למה לא היו בחיית המרגלים? כי בשירת הים הם היו כולם בשירים ותופים ומחולות. כי בשירת הים ברגע של השיא הזה, הם כולם עלו למקסימום שאפשר, וראו את המקסימום רוחק שאפשר, ושום דבר לא בלבל אותם בדרך. שום דבר לא בלבל אותם, ואת העוצמה הזאת אנחנו צריכים לאמץ לעצמנו, לאמץ את האמירה של חפץ חיים. כן, מי יש לחפץ חיים, אוהב ומי לראותו, ונצור שלך אמירה. לאמץ את המקום הזה. אני צריך כבר לסיים את השיעור, אבל אני רוצה להמליץ לכם, לראות את כל המזמור שהפסוק הזה נמצא בתוכו. אתם מכירות את המזמור הזה? אני יודע, סידור או תנ"ך? סידור יש? למה בסידור? כי זה נמצא במזמורים שאומרים אותם בשבת, כן? אבל אני רוצה לקרוא לכם את המזמור, איך הוא בנוי. בתוכו נמצא הפסוק הזה של מי יש חפץ חיים. זה לדוד, בשנתו אתה עומד לפני אבימלך והגרשהו והילך. אז אבימלך, מלך פלישתים, מגרש את דוד. אז שאול גירש אותו. עכשיו אבימלך מלך פלישתים מגרש אותו. מה הוא צריך להרגיש? דחוי. מה עוד? מסכן, מגורש, אבי וימי עזבוני, נכון? איך מתחיל הפסוק הבא? אברכה את אדוני בכל עת. תמיד תהילתו בפי. באדוני תתעלל נפשי. ישמעו ענבים וישמחו. ובהמשך, אני לא קורא לכם את הכל, אבל בדרך כלל אומר דוד, לכו בנים שמעו לי. הוא מדבר לבנים שלו, לעם ישראל. יראת אדוני אל עמדכם, מי יש לחפץ חיים? אוהב בימים לראות טוב, אתה רוצה שלך טוב? אתה רוצה שלך חיים? נצור לשונך אמירה. הייתה לי אפשרות לדבר עכשיו, אה? בחרתי לדבר טוב. נצור לשונך אמירה, שפתך מדבר מרמה, סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורדפהו. ממילא, עיני אדוני אל צדיקים, ואוזניו אל שבתם. זה כל הפרק. אני קראתי את חלקו, אני מציע לכם לראות את כולו, כי זה תמצית חייו של דוד המלך. גם ברגעים הכי מאתגרים, כמו הרגע הזה שהמזמור הזה נאמר, הוא אומר, תסתכל את הטוב, ממש, כמו שירת הים. תראה את הטוב, תסתכל על המקום הבריא, ממנו תצמח, ממנו תעשה, ממנו תצמח מלכות לדוד. לא ממקום של בחיינות. דווקא מהמקום הזה שברגעים הכי קשים, אברכה את השם בכל עת, תמיד תהיה טוב ויפה. הלוואי נזכה כולנו. אמן. חזקו ואימצו.